ממש בקטנה. לא נסחפתם הוא אומר, נראה לי הוא יחזור דולפין. מה אתה אומר? דולפין זה כזה שחד סלשה יותר מדי סמים לאור. ואז הוא אומר מצידי שיחזור טונה רק שיחזור. אוקיי? בחור שמגיע הביתה אחרי טיול גדול בחול ומחכה לו חבורה שלמה של חברים ומשפחה ומכינה לו אירוע ומסיבת הפתעה. ולאט לאט אנחנו מגלים בסרט שהחבר'ה שלו הם חרשים, וכשהם שרים לו את השיר מלך העולם ושהוא חזר הביתה, הם שרים את זה בשפת הסימנים. והיא אומרת שאתה מלך.
לכל משפחה יש דרך משלה לתקשר. סלקום מציגה סלקום משפחה. מגוון הטבות ותוכניות שמתאימות בדיוק למשפחה שלכם. סלקום.